לך משהו, מקווה שאני לא אבאס אותך. בקרב עורכי הלשון ואנשי הלשון, שוב, ממה שאני מכיר, מבחינת תקן פחות אומרים, אני מקווה שאני לא זה, שרב מילים, קחו אותו בערבון מוגבל, אבל אבן שושן, זה משהו שיש. איך זה קרה? כי אתה אומר כאן, בעצם יש כאן צוות של אנשי אקדמיה גם. נכון. אז איך אתה מסביר את זה? אני מסביר את זה, אולי זה הסביר לא נכון, לא נכון. צרות עין וקטנות מוחין. איך יכול להיות אדם שלא שמע קורס בלשון, מעז ליצור את המילון האולטימטיבי, אפשר לומר, של העברית המודרנית. אבל אתה היית המוח מבחינה הטכנית המסודרת, אבל היו אנשי לשון בצוות. אבל הוא נקרא על שמי, יעקב שמרקע, ראש המערכת. איך אדם מעז שלא ידע לשון, לכאורה ככה הם חושבים, לא שמע קורס בלשון, כתב מאמר אחד בלשון בקושי, הוא מעז לעשות דבר הזה. אתה אומר שאנשי אקדמיה הסתכלו במילון. אז אני אגיד לך עכשיו, מי שעיצב את המילון, מי שקבע איך ייראה, זה אדם שהוא ככה, לא. טוב. אז זה הסבר, אבל לא. רב הנסתר. נכון.